אז למה UX של סטארט-אפיסטים הוא טוב יותר? עבדתי במהלך השנים עם סטארט-אפים, ויש להם יכולת מאוד מאוד מיוחדת לעשות UX יותר טוב ויותר מוצלח. ואנשים יודעים שסטארט-אפים יש להם מגבלות, יש להם פחות כסף, לא יודעים מה יהיה איתם, אין להם עוד לקוחות, לא בטוח שהם קיבלו איזשהו אמון ממישהו, אפילו התחלה של גיוס, וכולם יודעים את החוסר ודאות של סטארט-אפ ואת החולשות שלו. אני רוצה לדבר היום על החוזקות של הסטארט-אפים. יש המון חוזקות מאוד ברורות שיכולות להוביל לתהליך יותר נכון. ויותר מזה, אם נחשוב על אותם חולשות שציינתי לפני זה כמשהו מאוד מהותי בתוך התהליך הזה, בחיים לא נוכל לדמיין איך סטארט-אפ כזה מנצח מוצר ותיק וחברה גדולה. והדברים האלה קורים בזכות החוזקות של הסטארט-אפים האלה. החוזקה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה זה הפוקוס. עצם העובדה שסטארט-אפ יש לו פחות משאבים ופחות זמן ופחות כסף, גורם לזה שהוא חייב להיות מפוקס וממוקד במה הוא רוצה לעשות. ותהליך שהוא מאוד מפוקס, כמו לדוגמה בדרופבוקס או בטרלו או בכל מוצרים כאלה שמאוד מאוד פשוטים, נובע מזה שעושים פחות בצורה אופטימלית. הם עושים תהליך קצר והמיטבי למשתמשים שלהם. סטארט-אפ יש לו מוצר הענן וזה הבייבי שלהם, ממש כמו שמגדלים תינוק. האפשרויות הן אינסופיות ויש עבודה מאוד מאוד קשה. בדיוק כמו לגדל תינוק, ככה סטארט-אפ מביא את המוצר שלו ומגדל אותו. הרעננות הזאת מתבטאת בתהליך, היא מתבטאת במוצר, היא מתבטאת במה שבסופו של דבר החוויית המשתמש כולה נותנת. אותה רעננות באה לידי ביטוי במוצרים כמו אובר, שלקחו תעשייה ועשו דיסרפט לתעשייה הזאת, לקחו תעשיית מוניות, הפכו אותה על פיה ועשו משהו חדש לגמרי. זאת רעננות שהמוצר שלה יותר נכון ותהליך ה-UX שלה גם יותר נכון. יצירתיות זה חלק מאוד מאוד חשוב ממה שנדרש מסטארט-אפיסטים ומי שעובד בסטארט-אפ. מישהו שנכנס למשרד גדול וחברה מאוד מבוססת, בסופו של דבר מתבקש להיות קונפורמיסט לערכי החברה, למה שהבורד רוצה, למה שההנהלה רוצה, למוצר הקיים, והוא לא נדרש לחשוב מחוץ לקופסה. סטארט-אפיסט כל הזמן צריך לרענן, הוא כל הזמן צריך לעשות דברים אחרת, הוא כל הזמן צריך לתקוף את הבעיה מכיוונים אחרים ולחשוב מחוץ לקופסה, וכתוצאה מזה התהליך איתם מאוד מאוד פתוח ויותר נכון, וחוויית המשתמש שלהם יותר מוצלחת. אחד הדברים שסטארט-אפיסטים יודעים שהם יעשו זה טעויות. הם יעשו טעויות והם ילמדו מהם במהלך התהליך, וזה משהו מאוד חשוב לתהליך. התהליך שהוא פתוח ותהליך שמוכן לבוא ולהתנסות וללמוד מהניסיון. זה משהו שתורם לסטארט-אפים ולהצלחה שלהם, וזה מאוד דומה למה שתומאס אדיסון אמר על תנועת החשמל. הוא אמר, אני לא נכשלתי ולא טעיתי בדרך, אני פשוט מצאתי 10,000 דרכים שלא עובדות. וגם סטארט-אפים טועים בדרך ולומדים, וככה הם משתפרים. דבר אחרון שהוא מאוד חשוב להצלחה של מוצר ובטוח של סטארט-אפ, זה להקשיב טוב טוב למשתמשים. אנשים שיש להם רעיון, הם מקשיבים נורא טוב למי שהוא מיועד. הם מקשיבים ממש טוב מה המשתמשים רוצים, מה הציפיות שלהם, מה הצרכים שלהם, הם מאוד קשובים אליהם. מי שיש לו מוצר מבוסס יכול לבוא ולאסוף מאלפי המשתמשים שלו פידבקים, מסקרים, מאנשי המחירות, מאנשי הסטח, מאנשי הפרודקט. אבל זה לא אותו דבר כמו ללכת ולהסתכל בעיניים של מישהו אחר ולהבין אותו. וזה סטארט-אפים עושים טוב מאוד, וזה מוביל להם להצלחה. יש סיפור מאוד מפורסם של Airbnb, שהלכו והם טסו במיוחד ושכרו בתים דרך הפלטפורמה שלהם, פגשו משתמשים, ואחד המשתמשים אמר להם, זה לא מספיק שאתם מזכירים חדרים או ספה, ככה הם התחילו, אני רוצה להזכיר את כל הדירה שלי. והם אמרו, למה לא? בוא נעשה את זה, והיום זה חלק מאוד משמעותי, והם מרוויחים הרבה כסף בזכות היכולת הזאת, שהיא יכולת עיקרית היום במוצר שלהם. אז זה מאוד חשוב להקשיב למשתמשים ולהבין אותם. לסיכום, תמיד יש בחירה על מה לשים את הפוקוס, אם זה יהיה על החוזקות או על החולשות, ואני אומרת, תסתכלו על החוזקות שלכם, זה לא משנה אם הכוס שלכם היא ריקה או מלאה, תהיו שמחים שיש לכם כוס, אפשר לשתות ממנה, ואם חסר בה נוזל, אתם תמיד יכולים לשים בזה למעשה עוד יין. אתם מוזמנים לראות סרטונים נוספים שלי עם טיפים ועצות, לחוות דעה ולשתף. אני מאוד אשמח לשמוע מה יש לכם להגיד. בברכת UX טוב ממני. מקווים שנהנתם. אתם מוזמנים לבקר אותנו ב-wizardui.com ולעשות סאבסקרייב, ליהנות גם מהסרטונים הבאים שלנו. ביי.